רציתי להראות לכם מאכל סרילנקי. אפשר להגיד שזה המאכל הלאומי של סרילנקה. יחד עם קוטוב. זה נקרא אג הופרס. או יותר נכון, זה נקרא הופרס. אבל אני לוקח את זה עם ביצה בפנים. כשלוקחים את זה ככה כטייקווי הביתה, זה לא נראה הכי טוב. אבל כשמזמינים את זה ואוכלים את זה במקום, זה יוצא ממחבת כזאת שהיא בצורת קערה, וכל המסביב עומד כזה יפה וזה קריספי. כששמים את זה בניילון, לוקחים את זה הביתה, אז הכל נהיה כזה מושי. בדרך כלל זה בא בלי שום דבר בפנים, ואפשר במקום לבקש לשים על זה עדשים, ירקות, עוף, ביצה, גבינה, כל מיני אופציות. אני אוהב לקחת את זה עם ביצה והמון פלפל שחור. הדבר הזה עשוי מ... זה קרפ, זה בלילה של קמח אורז עם חלב קוקוס, עם מלח, עם שמרים, מחכים שזה יתפח כמה שעות ופשוט יוצקים את זה למחוות. קניתי מחוות כזאת, אני אראה לכם בארץ איך מכינים את הדבר הזה מההתחלה ועד הסוף. עכשיו, הם אין להם בעיה לאכול את הביצה שהיא קצת רוטטת. אני מעדיף לא לאכול כאן ביצים שהן חיות, או בכלל גם בארץ אני לא אוהב ביצה שהיא חיה. אז אני הופך לי את זה עכשיו על מחוות עם קצת חמאה, שזה גם נותן לזה טעם ממש טעים. תכף אני אראה לכם איך אוכלים את זה. תראו את העובי של הבצק, זה ממש שקוף. רואים את האצבע שלי דרך הבצק. מה שהם עושים, שמים בלילה באמצע המחוות, זה מחוות כזאת קטנה בגודל של כף יד. והחלק התחתון הוא עבה, ועושים עם מחוות תנועה כזאת של להזיז את כל הבלילה לקצוות של המחוות. אז החלק החיצוני יוצא ממש קריספי וטעים, והבצק הזה בכלל הוא בצק, הבלילה הזאת היא ממש טעימה. יש לזה טעם של, טעם מדהים כזה של אורז עם חלב קוקוס. תיקנתי לי את זה קצת במחוות כדי לסגור את הביצים. כמובן שמלח בטוח יחסר לי. הם לא כל כך משתמשים כאן במלח. מלח מהירקות. כשהמקומים אוכלים את זה, מזמינים את זה, הם מזמינים להם איזה 10 במכה, בלי להגזים. בדרך כלל ריקים. אוכלים את זה ככה כחטיף. אני אוהב. נשים לי בפנים עגבניות. פלפל חריף. קצת מלפפונים. בצורה שאוכלים את זה, זה פשוט מקפלים, נוצרת מין סירה כזאת, ותוקפים בביס. מתאבון לי. אין ספק שהטיגון בחמאה מוסיף לזה המון. צריך ללמד אותם את זה אולי. מה זה טעים?
זה נראה קטן, אבל בגלל שהחלק התחתון עווה, אם אוכלים איזה שניים, שלושה כאלה, זה די מוסבה. לפחות יש פה פלפל חריף. איזה סוף זה. הולך לחגוג על זה בארץ. מיליון ואחד וריאציות. בשרים, גבינות, עדשים, ירקות. תיאבון.